שלום לכולם, פרשות מטות מסעי תשפ"ג, לזכות אחדות בעם ישראל. תקציר פרשת מטות, דיני נדרים, שבועות. בפרשה יש את המצווה האחרונה למשה, לנקום במדיין ולאחריה ימות. 1,000 לוחמים מכל שבט מנצחים ושובים שבי ורכוש רב. אלעזר הכהן מדריך את אנשי הצבא כיצד להיטהר ולטהר את השלל לפי קטגוריות, למתכות, עבר באש, לחומר אחר טבילה במים, כיבוס. לאחר מכן חלוקת השלל ושיעור במתמטיקה, בעיקר אחוזים ומספרים שלמים, תרומות להשם מהשלל. בני גד וראובן צברו מקנה רב ומבקשים נחלה באזור הר גלעד, לכאורה מחוץ לארץ ישראל. סקירה היסטורית ממשה רבנו על ניסיונות התחמקות קודמים מלהיכנס לארץ ועונשם. בני גד וראובן מציעים בכל זאת להישאר שם, אבל כדי להוכיח שאינם מנסים להתחמק, הם יהיו חלוצים וראשונים בכל קרב. רוח המפקד המפורסמת, אחריי, אולי זה המקור, עד לכיבוש כל הארץ. משה מסכים לתנאי זה, ומאשר להם ולחצי שבט המנשה להתחיל לקבוע עובדות בשטח. תקציר פרשת מסעי, סיפור המסע והדרך של בני ישראל עם שמות המקומות, ציווי הורשה של עמי הארץ ועיבוד כל העבודה זרה וסמליה בתחומי ארץ ישראל, בעזרת השם בקרוב אצלנו. אם לא תורישו אותם, הם יתקעו לכם באופן סימבולי, ואולי גם לא סימבולי, אצבע וקוץ בעין בכל הזדמנות. מוכר למישהו? לאחר מכן תיאור מדויק של גבולות הארץ, שמות מנהיגי השבטים בהנחלת הארץ, ערי הלווים 42 ועוד 6 ערי מקלט, סיום ספר במדבר, חזק חזק ונתחזק. נקודה למחשבה, לא מעט נדרים והתחייבויות לשוניות נעשות מתוך כעס. האם זה יכול לשמש מדד אובייקטיבי עד כמה כעס שולט בנו? והאם זה יכול להיות חלק מהפתרון לכעס? מחשבות בסוף. פתגם מהפרשה, לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם. סיקים וצנינים הם סוגי קוצים. המשמעות היא, אם לא תטפלו בהם בהתחלה, כמו שצוויתם, הם יטרידו ויפריעו לכם אחר כך. אולי מדור חדש, מילה מהפרשה, תטעו, תת"ו. אונקולוס כותב תכוונו. רש"י כותב לשון שיפוע או לשון סיבה. רשב"ם תתחמו, מלשון לתחם גבול. ותודה לאלון שהציע קו מתאר מתווה. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, ואם החרש יחריש לה, שתיקה כהודאה. כותב הספורנו שהשתיקה במי שיש בידו למחות היא כמו הודאה, שהשותק הוא כמסכים במה שנעשה. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, 1,000 למטה, 1,000 למטה. כמה יצאו בפועל? ספורנו, 1,000 מכל שבט. בעל הטורים, 2,000 מכל שבט, סך הכל 24,000. הכלי יקר מצטט ממדרש תנחומה שיצאו 2,000. ולמה לא נכתב 2,000? כי יצאו 1,000 לוחמים, ו1,000 על הכלים. לשון ימינו, תומכי לחימה, לוגיסטיקה וכדומה. סך הכל כ-24,000, לנקום על נפילת 24,000 מעם ישראל, כך כותב הכלי יקר. טיפ שני, אם מישהו צריך הגדרה יפה לגבי עבודת הקודש של חיילי צה"ל וכוחות הביטחון, בעל הטורים כותב לפני כ-700 שנה על הפסוקים, תשלחו לצבא וימסרו מאלפי ישראל, שמסרו עצמן על קדושת השם להצלת ישראל. סוף ציטוט. כל מילה נוספת מיותרת, השם מברך וישמור את כל החיילים וכוחות הביטחון של עם ישראל. תשובה לנקודה למחשבה. איש כי ידור נדר להשם. ישנם שני מיני נדרים. הנודר בכעסו זה אינו להשם, וכעס בחיק כסילים ינוח. פסוק מקהלת. והנודר כאשר הוא מיושב בדעתו, אפשר, שימו לב הוא לא חייב, שהוא להשם. כך כותב הכלי יקר. מודעות לכעס היא התחלה טובה, להתמודדות עם בעיית הכעס. שלב שני אולי יכול להיות תשומת לב, האם זה לשם השם או סתם לאגו שלנו. ואז זה כנראה מיותר, כי רוב הפעמים אנחנו מתחרטים על הכעס. ביטוי בהקשר הזה שיכול לעזור להתמודד עם הכעס, בשם השם נעשה ונצליח. ועוד טיפ, אומרים שגם טבילות במעיין ומקווה עוזרות לכעס. שבת, שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.